Commander. בואו, חבר'ה. עדת למטה. אז יאללה, אתה... חוצי, בשער איזו. עוד טיפה, די, די. Bye. אבי אחד. טוב. הנה יש לך מוכן. תן לי הרגילה קצת. ספוך מים. איפה אתה בתוך הדמיון? אתה רואה שם אנשים? אבל לא יש אחר הזה. בתוך המשרדים, זה חדש בשבילך של... בתוך המשרדים. לא, אבל עכשיו. אתה באמצע השיעור וכל העולם מתפוצץ. פה ליד משי, ליד תומר, ליד אחד תומר. כן. יש לך פה. כן, נשמע הכל. יד תומר. כל הכל צריך, תגיעו לכסף, תגיעו לכסף.